שלום חברים, עדכון קצר. אני לא מצליח לאכול רק פירות ואני פשוט מקנא באני הישן הזה שפעם היה אוכל פירות ולא בולע את המוצקים שלהם. לא היה לי ריח מסריח בזה, הייתי מרגיש אנרגטי. אוכל מבושל לא היה מגרה אותי בכלל. לא הייתי מרגיש צורך להוסיף מלח בתזונה שלי, אוקיי? היה לי חיים טובים. ובאיזשהו שלב האיכות של הפירות במדינת ישראל ירדה והגעתי למצב שאני מרגיש צורך להוסיף מלח בתזונה שלי. אני מרגיש פיתויים לאכול אוכל מבושל ופירות רגילים פשוט לא מספקים אותי, הם אפילו דוחים אותי באיזשהו מקום וממש צר לי על זה, אני ממש מבואס על זה, אני מרגיש צורך לשתות מים. אני לא זוכר אם כבר אמרתי, אבל יש לי ריח מסריח בזיעה. אוקיי, אני צריך להתקלח עם מים, אני לא משתמש בסבון, אבל להתקלח במים פעם בכמה ימים. וזה פשוט סיוט, סיוט, סיוט. יש לי יובש בעור, העור שלי זקן. אני ממש מבואס על המצב שאני נמצא בו, ואני כבר מייחל להגיע לעתיד הזה שבו יהיה לי חלקת אדמה, ואני אוכל לאכול פירות איכותיים באופן שיספק אותי, ואני לא ארגיש צורך לשתות מים. גם בעבר לא הייתי מרגיש צורך לשתות מים, היום המים האלה, אני שותה מים. המים האלה לפעמים יש להם טעם לא טעים, אותו בקבוק, אותו מים. אני מרגיש כאילו הכנסתי לעצמי גוש של חיידקים לתוך הפה, ורעל כזה. אני ממש ממש מבואס על המצב הזה של לשתות מים ולאכול אוכל מבושל, אבל אני פשוט לא מצליח אחרת בינתיים. זה המצב, ולכן לא פלא שאני חותך את השיער שלי ואת השפם. את הזקן אני לא מרגיש צורך לחתוך, אבל עדיין שיער של הראש אני חותך. ואפילו שמדובר במשהו מצער, ואתם יודעים, אני חושב שאני אפרסם את הסרטון הזה כדי שאם יהיה למישהו עצה איך לייעץ לי לתקן את המצב, מישהו שמצליח בכל זאת לאכול רק פירות, היה לי תקופה שהצלחתי, אז אולי יצא מזה תועלת. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.